תחלישי את המוזיקה, איך הוא שתה את הקפה עם האפר, יאללה. תראי מה קופץ! איזה קוף ארס! ממש, יפה שני אבל. אני רוצה לצלם סרט. זה מה שזה עושה. חכו, הנה עוד אחד. הוא הולך פה בתאלה, הוא קופץ על תאמן. תגערו שאתם ככה פה, אתם לא נורמליות. הנה, הנה הוא עם מכוס. צריך להביא לו עוד כוס. הוא עם מכוס? לא, הוא בא, תסגרי! אמא, תסגרי את זה! הוא יכול לבוא מסביב גם. איך הוא יושב? הוא מחכה שנביא לו עוד משהו. הוא יושב! וואי, זה מגניב! יאללה! בואי תראו איך הוא יושב כאן, תמות אחרי נקרות! So amazing! You see him? זה הבננה שאתם הבאתם לו? כן. But they're not nice monkeys. איך, יש לו גידול! לא, זה הבננה. לא, זה לא הבננה. בטח שכן. מה, זה נראה לך שזה סימטרי מדי בשביל להיות גידול. Oh, I'm eating my banana. איזה חמוד! Yeah. זה מדי רחוק, אבל... טוב, בוא נביא. זהו, סיימת? אבל הוא לא אכל את זה. הוא לא אכל את הקליפה. הוא לא קופרייר. רוצים את הדבש. כן, את הרקוב. So fun. Don't worry. Like three chins there. הוא בא אליכם, רינה. The ghost. אתם שומעות את הרעשים על הגג? Don't worry. הדלת. בוא נביא להם עוד משהו, יאללה. אני חייבת לצלם את זה בסרט. תביאו עוד בננה. תזרוק להם מהחלום. אני חייבת לצלם את זה בסרט. הנה, הנה. רגע. אבל לא, שימו לו. אבל הוא ממש... לא, היא ממש הגיעה לו ביד. אני אניח לו. תביא לו בננה. לא, פה. טוב, צלמו. רגע. לא, שם. כן, בואי, תשאירי על זה, הוא יבוא. הנה הוא. אתה מפחידה אותו? לא, לידך! איזה באסה. עכשיו יש פה שלושה. יש פה שלושה. הנה העץ. יואו, במטבח. הוא ייכנס. אמא, שומעות אותם על הגג. תראי, הם שתו את הקפה. וואי, מה לתעלה? תראו אותו יושב על התעלה אוכל. הוא אוכל לחם על התעלה. איפה? מאיפה הוא לקח? הוא לקח לנו לחם גם? הנה, כאן, למעלה, אחותי אפשר לבית. יושב עליה, לא רואה פה. רוצות לתת לו את הדבש? בוא נראה אם הוא מצליח לפתוח. לא, זה יהיה קשה. אוי, זה מזכוכית. ויאללה? מה, את הדבש? לא, אפשר בואי תשאירו את זה על זה, נראה אם הוא ייקח. מבחן הביצה. זה נפל. בוא נראה אם הוא אוכל עדיין. תביאו הפצע. עדיף להניח את זה פה. על הרצפה שם. תהיו רגע בשקט. שימי על הרצפה. שימי על הרצפה. רינה, תיזהרי, שימי על הרצפה פה כמה. על הרצפה. אבל הם צריכים לראות את זה, איך הם יראו? ביצה! איפה זה? שם? תודה? צלמו. סגרים! הנה, צלמו.
סגרי שהוא יבוא. וואי. תראו איפה הוא עושה. אל תלך. לא, אל תלך. לא מלבח, לא מלבח. די, הוא הולך בסדר. כן, הרעשים של הקופים על הגג. ממש מתקפת קופים. שקט. יואו, הוא שותה את זה. חכי, הוא פותח את זה. אתה בצנבון? כן. איכס, ביצה שלוקה. צריך לפתוח את החלון. תפתחו את החלון. זה בשביל שיהיה לו קול יותר טוב. תפתחו שיהיה לנו... מה פתאום? לא, נו, ילך, למה אתם ככה? הוא בשם, מה, הכנו אותו, לחבר שלנו, לא? תראה, לא רוצה שהוא יחטוף להם. תסגרו. תראו, הוא גם אמר, הוא מלקט את הידיים. יואו, יש לי את זה בפה. מה יש? הוא מלקק את הרגליים. גדול. יואו, מורי, סגרת את החלונות? תראי את החזיר הזה. מה הוא אוכל שם? מה הוא אוכל? בטטה. הוא אוכל בטטה, אחים שלי. בוא נביא להם עוד ביצה. אני מפחד לתת להם ביד. אז בוא נפתח להם את הדברים. אני מציב את זה עליתם לחלון רגע. 3, 4. שם בצד. מה שמתם? עוד אני עוד ביצה, שימי עוד ביצה. רגע, בוא נראה ממש. תפסיקו, אתה מפחיד אותם, תהיו בשקט. אתם מביאים אותו לחלון? וואי, זה יהיה גדול. זה לא מעזים עליי. כן. תראי כמה הוא יש לו בזה. שר. תראו אותו מגרד. אני בא לכם אחד מימין. הנה היינו בה. וואי, איזה עיניים יש להם, מי מלא. לא, הם הרסים הקופים האלה. תתרחקו קצת. כן, לקחו לברת, זה לאחיינים שלי. הנה, הם רוצים לקחת. הם רואים את זה וחכי. תראי, זה רמון. וואי. קוקי. אהלן. לא עניין אותה. שהוא עושה רעש, לא, הוא עושה רעש, הוא מפחד. הוא שומע אותנו, בוא נשתוק. הוא גם רואה אותנו, לבאס. הוא מנסה לחשוב איך יוצאים מהבית ככה, תגידו לי. בגלל זה הצ'קאוט הוא ב-12, עד 12 יש פה מתקפת קופים כל יום. די, למה לא לקחו את זה? מה הוא אוכל? סיגריות? מאוד דפוק. יחס. זה לא בריא אחריו. הוא אוכל את הקליפה שלה, הוא מלקק את רגע, הקליפה שלה. רגע. פתחי. רגע, חכי, הוא בא. מי בא? הוא מדי באיקון. אוקיי, שימי. הם כולם על הגג, אחותי. בוא לקחת את הביצה. יואו, אז הדבש לא מושך אותו. כולם עולים עליו. כן, אבל זה רע את הדבש עכשיו. תראה, הוא מסתכל לו על הביצה, אחותי. הוא יברח. איך, כולם עכשיו מלאים בביצה. תראי איך הוא אוכל את הביצה השלוקה. יואו. אחרי. למה זה טעים לו? הוא יקבל קלקול. מה זה? הוא רוצה גם. יש עוד אחד. אחד לפתוח. חכי, תני לו אחד. מה? פתאום את רואה את הקופים רוקדים. הוא לקח את הדבש, יואו, אוכל דבש! יואו, זה קוף, אתה לא דובי. וואי, זהו, הוא נדלק על... לא אהב. תראי איך הוא מנגב את הפה. הוא אדום, אמא לי. מה עם זה? חזיר. בוא'נה, הם אוכלים ביצים, זה לא טוב, לא? תראי איך הוא מנקה כאן, זה פשוט בוחק. הנה, הוא אוכל את הדבש, הוא אוכל את הדבש. הם מנסים. הם לא אוהבים את זה. איזה קטע של רב. ביצה יותר תראי, נראה שיש להם גידולים מתחת לפה. לא, זה כשהם בולים, הנה, את רואה, הוא בולה, נגיד לנו כלום. אוי, יכול להיות שיש... זה קשה לו פשוט לאכול את הדבש. תראי את הדבש. היי. תראי אותו, יושב לנו פה. זערי הוא אכזרי. הוא רואה ביצים מפה. איזה לק הוא הביא לדבש. תראי, נכון. הוא מסתכל על הביצה. היי.
קולות של קופים. הם כולם שומעים מהדבש. בוא'נה, יש לו שיער כמו מלווה בריבית. טיפאה. תראו, הוא גנב את זה, הוא גנב את הדבש. הוא גנב את הדבש. להב על זה, הוא לא יודע איך לקפוץ עם זה. מה הם עושים? הוא קפוץ עם הדבש לעץ. הוא מכניס את היד בבולה, בוא נביא להם עוד ביצה. אחרונה, תכי. את תדאגי לסגור אחריי, אוקיי? שימי יותר איזה. לא, לידינו ככה. לא, כדי שאוכל. הופה. עכשיו תראי לנו מההתחלה עד הסוף איך פותחים ביצה. תזכרי. מרככים אותה. יצאנו לכאן. הוא עם מלא דבש על הידיים, הוא עושה כל מיני דבש. לא, סגרי. תראי איך הוא פותח. יפה! אחד מבחוץ. כן. הוא טוב בזה. הנה המלווה בריבית. הוא אוכל שם את הביצה שלו למטה, כל מה שנשמע שלו. תראו אותו, איו! תזכרי, רינת. אתם קולטים איזה בולבולון יש לו? יש ככה למה ביצה, תראי מה עושה. תעשי להם בלי קולות. חרות להם את זה לשקט. הכל לא ראיתי קוף שאוכל ביצה. לא, אני ראיתי כבר. זה אכזרי. הם לא ילכו אותי. תראה, זה ענקי. כן, כי אנחנו ממשיכים להאכיל אותם. כן, זהו, נגמר. It's over. את יכולה לסגור עכשיו את הדבר הזה? כמה שואו בנות. תראי אותו. בוא'נה, יש לו בולבולון באמת קטן, עשוי כזה. קחו כבר. זה ממש גדל בשביל לקוף מאמי. כן. בנעים עכשיו הולכות עם התיקים, קופצים עליהם. היי, הוא אוכל משהו גם. תראי אותו. אוכל לחם. תראי איך הוא עושה עם האוזניים, איזה הזויים הם. היי קוקי. חכה לעוד משהו. אני רוצה עוד. טוב, בוא נלך ואז גם הם ילכו. שהם יראו שאנחנו לא פה. יש פה ריח של גז, בנות.